תודה ללימור על ההובלה של השדולה הזו יחד איתי, על ההקמה שלה, והדברים הבאמת כל כך מרגשים שהיא אמרה. אני ככה קצת לא מרגיש טוב, אז אני מתנצל, אני אדבר בקצרה. תראו, אנחנו, יש לי קרובת משפחה שהיא כבר במשך שנים, אני לא הרגיש אותו לפני כמה שנים, ואז הרופא הביא לה איזשהו כדור, ואז עוד כדור כדי לטפל בכדור, ועוד כדור, וככה עם השנים היא כבר לוקחת כל יום איזה ככה סטים של איזה, לא יודע, דערכתי איזה 50 כדורים שהם מטפלים אחד בשני. ואני חושב שמה שקרה למדינת ישראל בעשורים האחרונים, זה שהתנבנות הולכת ונבנית, שמערכת הביטחון שלנו נבנתה בצורה כזו של כדור שיטפל בכדור, שיטפל בכדור, שיטפל בכדור השני. מערכת חיסונית שנפגעת, שאי אפשר, לא מסוגלת בכלל לחשוב על מודלים של ניצחון, לא מסוגלת להבין את האויב לצערי. הם אולי מצוינים, לא אולי, הם מצוינים בטוח, בטקטיקה, בשדה הקרב, הם יכולים לפרוץ, וראינו את מבצע החילוץ המדהים בשבת האחרונה, אבל בהבנה ארוכת הטווח של האויב, לצערי, ואני אומר את זה בצורה כואבת מאוד, כחבר כנסת, כחבר קואליציה, אני מרגיש שהמערכת הביטחון שלנו לא יודעת לחשוב אפילו בכיוון של ניצחון, בכיוון של הכרעה, בכיוון של העברת מסר חד משמעי לאויב. זה לא היה ככה תמיד, שמדינת ישראל הוקמה, הפלמח, כשהקמנו את המדינה אנחנו, כשהאבות שלנו והסבות שלנו, הסבים שלנו הקימו את המדינה הזו, זה מה שהם עשו. עשו התיישבות, הייתה ציונות, היום התיישבות הפכה להיות איזושהי מילה גסה. היום שמדבר על התיישבות, קוראים לו קיצוני, משיחי ועזוי, כמו שקראו לכל מי שבעצם בעשורים האחרונים דיבר אחרת עם מערכת הביטחון. התיישבות היא לא פרויקט שלנו, לא של חובשי הכיפות וממחילה מצביקה, ולא של חובשות המטפחות. התיישבות היא פרויקט ציוני. התיישבות היא פרויקט ציוני שעל בסיסו קמה מדינת ישראל. ואם אותם אנשים שהקימו את מדינת ישראל היו מתרגשים מאלו שקראו להם משיחיים ועזרונים וקיצונים, ולמה עכשיו ומה פתאום, לא היה לנו פה כלום. וזה אני חושב שברור לכל מי שיושב בחדר הזה, וגם למי שצופה בנו מבחוץ. אחרי מה שעברנו, היינו צריכים להקים את השדולה הזו גם לפני השביל העשרי, זו האמת. היינו צריכים להקים את השדולה הזו כבר לפני שנה. עכשיו היינו צריכים מההתחלה, אין משהו, זה לא רק בעקבות השביל העשירי. לפני שהפשע של גירוש היהודים מגוש קטיף היה צריך לתקן גם בלי קשר לטבח הנורא והיום שעברנו. היה צריך לתקן את זה מפני שזה מדובר בפשע ומדובר בפרס לאויב ומדובר במתנה למרצחי החמאס, מדובר במתנה לאלה שרצחו בנו ומדובר בפשע של גירוש אנשים מהבית שלהם בשביל קנייה לאויב ודמיונות שעה וחנופה לעולם שכמובן לא הוכיחה את עצמה אפילו לא לדקה. אבל לא הקמנו לצערי את השדולה הזאת ערב הטבח, והיום הקמנו, והיום אנחנו לצערי רק בישיבה הראשונה של השדולה הזו. אבל היום יותר מתמיד, אני חושב שעם ישראל כן בשל יותר מאשר לפני שנה, להביא את הדבר הזה. יותר בשל להבין קודם כל, המסר שלנו מול האויב, המסר שלנו מול החמאס, הוא דבר ראשון, ילדים וילדות שמשחקים ברחובות של עזה. המסר שלנו מול כל מרצח, כל מרצח בנוח'בה, מול כל ילד בשכם, או ברמאללה, או בג'נין, או בלבנון, או בסוריה, או בתימן, או בעיראק, או בירדן, או במצרים, או כל מדינת אויב אחרת, כשהוא יראה שבגלל מחבלי הנוח'בה של חמאס, מדינת ישראל חזרה לגוש קטיף, מדינת ישראל חזרה לעזה, והרבה מעבר לגוש קטיף, מדינת ישראל הצליחה לבנות ערים גדולות ליהודים במקום הזה. פיתוח ענק, סיפוח, הניצחון מהדד. כששואלים אזרחים במדינת ישראל, בכלל בעולם, באיזה מלחמות ניצחנו? המלחמות הגדולות שהם ניצחון מדהים זה מלחמת העצמאות וששת הימים. מהסיבות הפשוטות שבהם אנחנו הצלחנו להביא שטח, ובעבר לא רק שזו לא הייתה מילה גסה, זו הייתה תודעת הניצחון של מדינת ישראל. ואנחנו לצערנו היום נמצאים כאן, אמנם ברוך השם בכוחות יותר חזקים מלפני עשור, ומלפני 20 שנה, אבל אנחנו כן נמצאים בכוחות שמתחילים להזיז את הגלגל אחורה. זה תפקידנו, בשביל זה אנחנו כאן, כדי להזיז חזרה, ובעזרת השם גם קדימה, כמה שאפשר, את ההיסטוריה של מדינת ישראל למקום של חזרה, של הפרחה, של בנייה, של הבנה שאיפה שיש התיישבות יש ביטחון, של הבנה של האויב, על מה בכלל אנחנו נלחמים כאן. כי כל עוד אנחנו נחשוב ונדמיין, כמו שלצערי במערכת הביטחון, הרבה מאוד מנסים כל היום להסביר אותם,
אנחנו שומעים אותם בוועדות לימור, אנחנו אומרים, אין להם כסף, תכניסו אותם, תכניסו את הפועלים למדינה, הרי אם לא יהיה להם כסף, יעשו טרור. אם אתם מסכנים, יצבנו אותם, מישהו עלה להתפלל בהר הבית, נכון? זה כזה בוועדות שלך אומרים, לא נתנו להם להפגין ברמדאן, כל מיני סיבות מנסים לספר למה עושים לנו פיגועים. אבל את האמת הפשוטה, שאנחנו נלחמים על הארץ הזו, לצערים ממעטים להגיד, וכשאנחנו נלחמים על הארץ, אנחנו צריכים לנצח בארץ, ולנצח בארץ זה ראשית הציונות, זה הפרחת השממה, זה חזרה ותיקון של הפשע של גירוש יהודי גוש קטיף. ובהיבט הכי פשוט, יש החלטת קבינט, עכשיו אנחנו במישור האופרטיבי, יש החלטת קבינט מאוד פשוטה שאומרת עכשיו, שהיא בתוך יעדי המלחמה, שרת האיום מרצועת עזה. ואני עכשיו אומר כאן, ואני רוצה שיעמוד אדם אחד במערכת הביטחון, שיסתכל לי בעיניים, ויבוא ויגיד, האם הוא מסוגל להסיר באמת את האיום מרצועת עזה? האם הוא מסוגל לעמוד ביעד שהקבינט הציב? לצערי, מהיכרות שלי את ראשי מערכת הביטחון היום, הם לא מסוגלים. ומי שלא מסוגל צריך ללכת הביתה. אנחנו צריכים להסיר את האיום מרצועת עזה. ולכולנו ברור שאם נצליח להסיר את האיום מרצועת עזה, אף אחד לא יקרא למי שמתיישב שם משיחי או עזוי או משהו כזה. הכל מתחיל הרי מזה שאנשים אומרים, אנחנו לא יודעים להסיר את האיום, ואז איפה שאין יהודים אין פיגועים. לכן אנחנו, כמו שאמרתי לך, לא אריך יותר, אבל הקמנו את השדולה, ושוב תודה רבה לכל מי שהגיע לכאן, לחברי הכנסת, למשפחות השכולות, משפחות החטופים, תודה רבה.